בדוגמה הזאת אנחנו הולכים לראות איך אנחנו יכולים על ידי implicit intent להציג למשתמש את אפליקציית הקלנדר שנמצאת אצלו במכשיר. יש לנו כאן לחצן של open calendar ואנחנו רוצים להגדיר קודם כל implicit intent, אז הנה יש לנו פה intent, ריק לגמרי, ואנחנו רוצים על ה-intent הזה to set action של intent action view, אנחנו רוצים רק לצפות בקלנדר, intent set data, ה-URI שאנחנו רוצים נקרא content נקודותיים double slash com.android.calendar/time. שוב, כל הדברים האלה זה פשוט להסתכל בדוקומנטציה של אנדרואיד או שאלה בגוגל, כנראה שיפנו אותנו לסטאק אוברפלואו עם התשובה המדויקת של מה אנחנו צריכים לשים ב-implicit intent בכדי להשיג את מה שאנחנו רוצים. בואו ניקח את ה-package manager, הנה יש לנו פה את ה-get package manager, ובמידה וה-intent נקודה resolve activity package manager שונה מנל, זאת אומרת שישנה איזושהי activity שמסוגלת לשרת אותנו, אז בואו נפעיל אותה. Start activity, intent, ואם לא, toast, make text, no, calendar, app, found. והנה יש לנו אפליקציה שמסוגלת להציג ליוזר את הקלנדר. בואו נריץ. הנה אפליקציה רצה על המכשיר האמיתי. הנה אפליקציה רצה על האמולטור. בואו נתחיל עם האמולטור. לחיצה על הלחצן, ואנחנו מופנים לאיזושהי אפליקציה אחרת שאמורה להציג לנו את הקלנדר. זה נראה כמו איזשהו ג'ימייל או גוגל או משהו, שכנראה הקלנדר לא מוגדר, ואז הם מבקשים איתנו לבצע איזושהי הגדרה של הקלנדר, עם איזשהו וויזארד של נקסט, לא נתעסק עם זה כרגע, אבל יש פה במכשיר איזושהי אפליקציית קלנדר, שהיוזר צריך לבצע קונפיגורציה עבורה, בכדי...